היוש לכולם. טוב, אז אתם בטח מכירים את הסרטו, את השילובים של ה-6 eggs, 6 ways. אז בגלל שאני לא אוכלת 6 ביצים, אז החלטתי להכין נגיד את זה בשפה העברית, 6 צ'יפסים, 6 שילובים. אוקיי, אז יש לנו פה דבש, מלפפון חמוץ כפי שאתם רואים, פה פילדלפיה, טחינה, גרוטונים, לא היה לי מה לשים, ותבלין חלבייגל. בואו נתחיל. אני אתחיל ממה שנראה פה הכי דוחה, שזה המלפפון חמוץ. זה נראה לי כבר ספג, לא יודעת. צ'ירס. וואו. לא ציפיתי לזה, ממש טעים, כאילו זה עכשיו מאנץ'. וואלה, אני עומדת לוקחת פה צלחת מלפפון חמוץ, עושה עם זה, וואלה. מ-1 עד 5, 5 מתוך 5 זה ממש טעים, ממיצה בחום. שילוב הבא. טוב, עכשיו אנחנו עוברים לתבלין חלבייגל. הוא נראה לי דוחק, יש פה גם שום, פלפל, כל מיני כאלה. בהתחלה זה סבבה, אבל בגלל הסומסום זה קצת דוחה. טוב, לא משנה. עוברים לטחינה. זה טחינה, זה לא טחינה גולמית, זה טחינה כאילו מוכנה. צ'ירס. טעים. מה שמבאס קצת זה ספק את הצ'יפס, אז זה דוחה קצת. לבייגל מ-1 עד 5 אני מביאה לו 2, ולזה דווקא 3. טעים, נחמד. טוב, נגמר לי הזמן ואני רוצה לעשות חלק 2, עוד מעט נגמר לי הזמן, אז עוברים לגרוטונים. הגרוטונים בגלל שיש טעם של שום זה ממש מוסיף, אבל no. טוב, עוברים לדבש. מי שלא יודע, אני לא חובבת דבש, but לאו 4, 0. פשוט דוחה. אין סיכוי שאני אוכלת את זה, זה כבר רך ברמות. אז קיצור, הטעם האהוב עליי זה... אתם תהיו מופתעים במלפפון חמוץ. אם אתם רוצים עוד כאלה, תרשמו לי בתגובות 6 שילובים עם איזה משהו דבר. ואני אעשה בעזרת השם ביי.